החורף כבר הגיע, שעה טובה. אנחנו כרגע נמצאים בפרשת ויגש. אני רוצה להתמקד בנושא אחד של הפרשה, אבל להקדים לו נגיעה קטנה בנושא אחר. פרשת ויגש מדברת על ירידת בעצם בית יעקב במצרים ותחילת הגלות, ובתהליך הירידה יש אמירה מפורסמת, וזו אמירה של ואת יהודה שלח לפניו, יעקב שולח את יהודה לפניו. השאלה, מה מטרת השליחה הזאת? מה בעצם צריך לקרות שם ואת יעקב, את יהודה שלח לפניו? אז חז"ל כותבים, לתקן לו בית אולפנה. כלומר, שיהיה מקום שבו לומדים תורה. טוב, אז ודאי שמפה לומדים על החשיבות של לימוד תורה ועל הצורך לקבוע מקום מסודר ללימוד תורה. השאלה אם יש פה איזשהו מסר שהוא מעבר לדבר הזה. ברוך אתה אדוני, עולם שהכל מבינים בו. ללא ספק שיעקב אבינו היה לו קביעות של לימוד תורה, גם קביעות של מקום ללימוד תורה. עכשיו יורדים למצרים. האם באמת השילוח של יהודה נועד נטו למצוא מקום פיזי ללימוד תורה? כמו היה צריך לשלוח את יהודה הראשון, שכמו שהמשכן, כן, אז הוא במסעות, אז צריך לשלוח קודם כל את ראשונים, את אלה שיבנו את מקום המשכן, ואחר כך אפשר למצוא חניה לכלל ישראל. יש סיפור מפורסם על הרב גורן, מספר בעצמו על המשפחתו, שכשהם הגיעו לירושלים, הם עזבו את עמק ישראל ובאו לירושלים, אז העגלה פרקה את כל הדברים שלהם בחצר, והתקלה שקרתה לא היה להם מקום להשתכן, אבל אבא אמר, רגע, לפני שמוצאים, מחפשים מקום ללון, קודם כל יורדים לכותל. הולכים להתפלל במקום שהשכינה לא זזה ממנו. אז יכול להיות שזו התפיסה שיעקב אבינו מבהיר, שכשאתה עובר למקום חדש, קודם כל צריך להסתכל על הצדדים של קיום התורה שלך, איפה התורה תתקיים ומה יקרה. אבל יכול להיות שלתקן לו בית אולפנה זה לא רק המקום הפיזי, בשביל זה לא צריך לשלוח את יהודה. אפשר לבקש גם מסתם אדם, לא כזה מורכב למצוא מקום שאפשר לשבת את זה ללמוד בו תורה. אבל כנראה שהצורך הוא צורך אחר, כנראה שהצורך הוא צורך שונה, ואם אנחנו מבינים נכון למה הכוונה, אז כנראה שבעצם יעקב אומר ליהודה, יש צורך בגילוי חדש של התורה. התורה שנלמדה בארץ ישראל, היא תורה ששייכת לארץ ישראל, היא מתעסקת עם עצמות, היא כרגע עוברת להשתנות, עם ישראל עוברים לגלות, הם כפופים לעם אחר, הם לא נמצאים במקום השראת השכינה, הם יצטרכו לעבוד בצורה אחרת, באופנים אחרים, במתודות אחרות, הם נמצאים עכשיו בתוך תרבות אחרת, התרבות הזאת היא משדרת שדרים שונים מאשר כנען משדר, צריך לדעת איך לפעול מולה ואיך לפעול איתה, מה אפשר לאמץ מהם ומה צריך להתרחק מהם, את כל הדברים האלה צריכים המנהיגים קודם כל לעבור. יהודה צריך קודם כל ללמוד, להבין את המקום החדש שאליו פוסעים, ואז גם להבין איך צריך להעביר את התורה. מה בתורה צריך עכשיו לבוא לידי ביטוי על מנת להשפיע נכון, איזה צדדים בתורה צריכים לבוא ולהאיר ובאיזה אופן להאיר על מנת שנדע איך לנהל את חיינו במקום החדש. ואת יהודה שלח לפניו לתקן לו בית אולפנה. הדברים האלה הם נוגעים המון בבית. והסיבה המרכזית למריבות בבני זוג, מריבות או ויכוחים, זה באמת העובדה שכל אחד מאיתנו הוא נבדל, הוא אינדיבידואל, והוא שואף לפחות בבית שלו לנהל את החיים כמו שהוא רוצה. ולהפתעתו יש עוד מישהו בבית שחושב אותו דבר, וכשהחיים מתקדמים יש עוד כמה וכמה כאלה, כן? שמשוכנעים שהם רוצים לנהל את הבית שלהם, לא משנה אם הם בני 4 או 14 או גם למעלה מזה, אבל זה, אנחנו משדרים להם בצדק, זה גם הבית שלהם, והם רוצים לנהל אותו לפי ההבנה שלהם ולפי הרצונות שלהם. והתפיסה הזאת של כל אחד רוצה את הבית שלו, איך שהוא רוצה ומה שמתאים לו,
זה מוביל להרבה הרבה מתחים והרבה פיצוצים. וברור לכל בר דעת, לא צריך שזה שיעור בזוגיות, שכשאתה בונה בית ואתה רוצה שהביחד יבוא לידי ביטוי, אז משהו בהתנהלות שלך צריך להשתנות. אתה לא יכול להתנהל כמו שהתנהלת לפני החתונה, וברגע שנולדים לך ילדים, אתה צריך להתנהלות שונה, וכשילדים לגדלים ויש להם רצונות ומאוויים ותכנונים, אז גם הבית צריך להשתנות. ועוד לא בדקתי, אבל נראה לי, שגם כשנכנסים למשוואה נכדים, אז גם משהו צריך להשתנות. לא רק בזה שאתה מחזיק עכשיו ארון מלא טאפו צ'יפס וכוננות הופעת נכדים, אלא גם משהו בהתנהלות שלך. אם אתה רוצה קשר עם הנכדים שלך, אז אתה צריך לפנות לזה זמן. אתה צריך לחשוב מה מעניין אותם. לאו דווקא, אני לא משוכנע שהם ירצו לשמוע את הזיכרונות של הסבא, מה היה לפני 30 שנה. יכול להיות מאוד שהם רוצים לדבר עם הסבא על כאן ועכשיו. והכאן ועכשיו שלהם, הוא יכול להיות שהוא מאוד מאוד שונה מהכאן ועכשיו שלך. כן, פחות מעניין אותם התור לקופת חולים, והמחירים של הבננות, יותר מעניין אותם דברים אחרים. ואדם צריך להיות כל הזמן דינמי. הוא צריך לשלוח את יהודה לפניו, לפתוח לו בית אולפנה, לראות מה באמת הצרכים, ואיך צריך לפעול, ואת אותם ערכים ודברים שחשובים לי, שאני רוצה להעביר הלאה, איך אני עושה את זה עם בן בת הזוג שלי, איך אני עושה את זה עם ילדים שלי, איך אני עושה את זה עם הנכדים שלי. אני צריך קודם זמן לחשוב איך אני מתפתח, איך אני נפתח למציאות חדשה, ומביא את אותם ערכי יסוד שלי, ואת אותם דברים שחשובים לי, לתוך מציאות אחרת. אבל אני צריך להעביר אותם בצורה אחרת, באופן אחר, בשיטתיות. וזה מסר מאוד מאוד גדול שיעקב אומר. הוא אומר, אתה לא יכול ליפול על מצרים ולהתחיל להתנהל. אתה קודם כל צריך ללמוד את מצרים. אתה צריך להבין איך מנהלים את מצרים. ואחרי שתדע איך מנהלים את מצרים, וזה סיכוי שאתה גם תדע את התורה שלך, לדעת איך ללמוד וללמד אותה שם. זה ואת יהודה שלח לפניו בית אולפנה. ההבנה של איך לומדים ואיך עושים, זה הדבר המרכזי שמופיע. הנכונות הזאת לשינויים היא מאוד קשה, כל עוד מבינים בתפיסה שהשינוי זה לוותר על העצמיות שלי. אבל צריך להבין שיש פה גם דבר אחר. יעקב, לפחות פעמיים אצלנו בפרשה, ועוד פעמיים בפרשה הקודמת, בפרשיות הקודמות, נמצא במציאות של יורד לשאול, או באבל, או אבל שאולה, או יגון שאולה. וחז"ל מבארים מדרש ממש מפליא, שיעקב ידע שכל עוד אף אחד מבניו לא ימות בחייו, אז הוא לא יראה פני גיהנום. אבל ברגע שאחד מבניו ימות בחייו, אז הוא כבר יראה פני גיהנום. ומכיוון שיוסף, לפחות לפי הבנתו של יעקב כרגע מת, אז הוא מבין שהוא הפסיד, הוא יראה פני גיהנום. אבל כשאומרים לו, ניקח גם את בנימין, אז הוא אומר, אם עכשיו גם בנימין ימות, אז בכלל העסק אבוד לגמרי. וזה מפתיע שיעקב לא משתמש תואר דומה בכלל על שמעון. שמעון כרגע גם לא נמצא, אמנם לא מת, אבל אם לא יבואו לפדות אותו, אז יכול להיות שהוא ימת. ושם אנחנו לא שומעים את יעקב כל כך מתמרמר, אבל על בנימין כן. האם יש פה סתם אפליה בין הילדים, או מה מונח ביסוד הדברים? חז"ל מתארים מצב מאוד מאוד מעניין, שאני אנסה רגע לפשט אותו יותר, לגוע בו בתכלס, שבעצם כל אבא וכל אימא יש להם סך תכונות ועומק בנפש, ומכיוון שהנפש שלנו היא כל כך גדולה ורחבה, אין באמת סיכוי שנוכל לבטא את כל צדדי האופי והאישיות הנשמתית שלנו בעולם הזה. זה לא יקרה. אז מה כן? אני אפעל בנתיב מרכזי אחד או עשרה, יהיו לי את הנתיבים שלי, שבהם אני אביא את עצמי לידי ביטוי, אבל הילדים שלי, הם ייקחו את אותם נתיבים שאני עדיין לא הספקתי לפתח, או לא מספיק לעומק, או לא מספיק לרוחב. כלומר, הם לא חייבים להעתיק אותי אחד לאחד.
ויכולים לפתח את זה למקומות שאני בכלל עוד לא הספקתי להתפתח, או להמשיך עוד יותר רחוק את הקו שבו אני התחלתי, והם יביאו לידי ביטוי את הדברים שבהם אני מאמין ורוצה. זה בעצם העניין של ילדים. ילדים הם לא עושים את מה שהאבא לא הספיק לה, כן, אני לא למדתי להיות רופא, אז אתה תהיה רופא. זה לא העניין, אלא בתוך נשמתי יש עוצמות שלא הצליחו, או לא הצליחו, זה לא נכון, אלא לא הספיקו לבוא לידי גילוי, ואתה תעשה את זה. אני אסביר את זה אולי קצת אחרת. בואו נדמיין לעצמנו את אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא היסוד של כל בית ישראל, או אפילו שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב. ברור שהם לא יכלו להביא לידי ביטוי את כל עוצמת נשמתם, כמו שיוכלו להביא אותה לידי ביטוי מאות מיליונים של יהודים מזמן האבות עד היום. אז בעצם יש פה איזה משהו מאוד מאוד מרוכז ותמציתי, שכל דור ודור הולך ומתפתח ומשתכלל ומתגלה בו עוד קומה ועוד שלב ועוד עוצמה. אז ברור שלא כל אחד מילדים הוא בעוצמה של אברהם אבינו, זה אין שאלה, אבל יש בו משהו מסוים שהוא מפתח מכוחו של אברהם אבינו ומביא אותו לידי ביטוי וגילוי, כמובן אם הוא נוהג בסדר, אם הוא פועל בצורה נכונה. אם הוא באמת עושה את העבודה שלו כפי שצריך, אז יש עוצמות מיוחדות שבאות בו לידי ביטוי. ואז יעקב אומר דבר מאוד מאוד ברור. הוא בעצם אומר, תראה, אני קיבלתי 12 ילדים, מכיוון שלבטא את כל מה שיש בי, לא מספיק שם אחד, צריך גם יעקב וגם ישראל, יש בי גם מזה וגם מזה, זה אפילו לא מספיק שאני אשא אישה אחת, אני צריך לשאת 4 נשים שונות, ואני צריך וזקוק ל-12 ילדים. אבל אם אחד מהילדים שלי ימות בחיי, פירושו של דבר שאני יעקב, לא הבאתי לידי ביטוי משהו בצדדי הנפש שלי. כי הילד הזה שאמור לעשות את זה, אחריי הוא כבר לא פה. אז זה אומר שיעקב יראה פני גיהנום. יראה פני גיהנום, הכוונה, הוא שייך לחיסרון. הוא לא ביטא את עצמו בשלמות, אז משהו בו חסר. אבל מה יקרה אם גם בנימין ימות? פה יקרה דבר מאוד מעניין. האחים מתחלקים לשניים, לבית לאה ובית רחל. אצל רחל יש את... שאלה לאיפה השפחות הולכות, הן שייכות גם וגם. אבל בוא נאמר, אפילו אם נאמר שהן מתחלקות לארבע, אבל אצל רחל יש שני בנים. ואם יוסף נעלם, ועכשיו גם בנימין ייעלם, אז קרה דבר מוביל. כל הענף של רחל נחרט. אז זה אומר שחלק גדול מאוד מהאישיות של יעקב אבינו לא בא לידי ביטוי, כי האישיות שלו באה לידי ביטוי על ידי הילדים, שכל אחד בהתאמה לאישה שאותה הוא נושא. אז יש פה דבר עוד יותר גרוע. זה לא רק שאני אראה פני גיהנום, כי יש חיסרון של 1/12, אלא פה זה כבר חיסרון של חצי, חצי מהאימהות חסרות. אולי אפילו האם המרכזית. ולכן זה ביטוי הרבה הרבה יותר חריף. עכשיו, יש פה דבר מעניין, כן? כשאנחנו מסתכלים על השבטים, אז הרבה פעמים אפשר לראות סתירות בין השבטים. אם זבולון לחוף ימים משכון, הוא פתוח אל העולם והולך ומכיר, מוכר להם וקונה מהם. כשהוא לקנות ממישהו משהו, צריך להבין שיש ערך למה שהוא עושה. אם זה דברים רוחניים, אם זה דברים גשמיים, הוא אדם בעל משמעות, הוא בעל ערך, הוא לא סתם אחד. למכור, אתה יכול למכור לכולם, אבל לקנות, אתה צריך לקנות ממישהו שהוא משמעותי. אז זבולון הוא אדם שמאמין בחשיבות של העמים שמסביב, הוא מסתחר איתם. מסתחר איתם באידאות, מסתחר איתם בממון. אבל אשר הוא נמצא בשרשרת הרים, והוא נועל את ארץ ישראל מפני הזרים. הוא לא מעוניין שזרים ייכנסו לארץ ישראל. אשר הוא, יש לו הרבה הרבה שמן זית. כן, שמן זית לא מתערבב עם שום חום. הוא צף לפני עצמו, הוא נקי, הוא לא מקבל תרכובות אחרות. אלא אם כן אונסים אותו בכוח, אבל באופן טבעי, שום דבר לא הולך עם השמן, לא מים ולא מוצקים ולא שום דבר. אז אשר הוא זה שרוצה לשמור על ההיבדלות של עם ישראל מכל הגויים מסביב. התפיסה הזאת היא הפוכה. אבל בעצם שתי התפיסות האלה חיות אצל יעקב. לכל אחת יש זמן ומינון ועוצמה משלה. ומתי שהוא יצטרך לבוא לידי ביטוי. ויעקב אבינו, הוא בחיים הפרטיים שלו, הוא לא תמיד יכול להביא את שתי התכונות האלה למיצוי מלא.
אבל דרך הילדים שלו, הוא יוכל לבטא את התכונות האלה בצורה הרבה יותר גדולה ורחבה. והרבה פעמים כשאנחנו רואים בבית שיש פער בינינו לבין הילדים, זה סוג של מתנה. זה סוג של מתנה שאומר, יש מחוזות שבהם לא ביקרתי. אני שייך לשם, אבל האופי שלי לא מאפשר לי להגיע לשם. אני שייך לשם, אבל הזמן שלי לא אפשר לי להגיע לשם. אני שייך לשם, אני שייך לעוד מקומות, ואני לא יכול גם וגם. והילד שלי, הוא ממשיך אותי, והוא יגיע למקומות שאני לא הגעתי. לפעמים זה קצת מלחיץ אותי, זה מדאיג אותי, לפעמים זה גם צריך עלול להיות מסוכן באמת. לא כל מקום הוא מקום טוב, אבל הרבה פעמים, כשאני חושב על זה קצת ברוגע, ולא בלמה הוא כל כך שונה ממני, אז אני אומר, וואו, יש פה איזו עוצמה מסוימת, שהיא בעצם חיובית מאוד. היא דבר נהדר. היא לא אחד לאחד אני, אבל היא כן נמצאת בתוכי. והילד שלי מביא לידי ביטוי צדדים וגוונים באישיות שלי, שיכול להיות שאני לא הייתי מספיק ער אליהם, ולא מספיק פיתחתי אותם. עכשיו הוא מפתח אותם, הוא מקדם אותם. ואז מבית של מתחים ומריבות, למה אתה ככה ולא כמוני, אז הופך להיות לוואו, איזה יופי, שהילד הזה מוסיף צבע שונה לקשת של, של הבית, ומגלה בתוכי דברים שאני לא הספקתי לגלות. יש בפרשה דבר נוסף, זה בתחילת פרשה, יש פה דבר תמוע קצת. בנימין נתפס כשבאמתחת שלו יש גביע, גביע של המלך. לא יודע מה אמורים להגיד ברגע הזה. לא גנבתי, זה אצלך, מה אתה מדבר? טוב, אני מצטער, חוכמה גדולה. אחרי שתפסו אותך, זו חוכמה להצטער. אין הרבה מה להגיד. ובאמת בנימין שותק. אבל יהודה לא שותק לרגע. יהודה מדבר ומדבר ומדבר ומדבר. תחוס על הילדים, תחוס על אבא, תחוס... מה? ממה נפשך? אם יש מה לדבר, אז למה בנימין לא מדבר? זה מאוד מוזר שהנאשם שותק. לעומת זאת, אם אין מה לדבר, אז למה יהודה מדבר? אם זה חסר סיכוי, זה חסר סיכוי, למה בכלל להתאמץ? מה קורה פה? מה זו השתיקה של בנימין והדיבור של יהודה? יש פה עוד נקודה שצריך לחשוב עליה. יוסף מכניס את האחים למצב מאוד מאוד לא נעים. אפשר לומר שיש לו איזו הצדקה. הוא רוצה לבדוק אותם מידה כנגד מידה, הוא רוצה להניש אותם, הכל בסדר. חוץ מדבר אחד, בנימין לא היה במחירה. בנימין הוא לא חלק מהעסק. אז באיזה זכות אתה לוקח את בנימין ואתה מכניס אותו לכזה מתח וחרדה ופחד? הרי גם אם הכוונות שלך טובות, אבל לפגוע באדם אחר, זה אסור. אז מה היתר שמוציא יוסף בשביל להפחיד ולהלחיץ את בנימין בצורה כל כך נוראה? והמפרשים מציעים הסבר מאוד מעניין, וזה שיוסף כל הזמן היה תמה, למה בנימין לא הלך וסיפר לאבא, תקשיב, מכרו את יוסף? אי אפשר לומר שהוא לא ידע, כי הוא קורא לבנים שלו, 10 בנים, הוא קורא לכולם שמות על שם האירועים שקראו ליוסף. אשבל שנשבע לבנו, ירד שירד לבן האומות, הוא יודע בפירוש שאחיו נמכר, אז למה אתה לא הולך ליעקב? ואומר לו, תקשיב, אבא, מכרו את יוסף. יכול להיות לו שתי סיבות. סיבה ראשונה, איך אמר לי מישהו, לא כל אחד הוא עמיחי שיקלי. כן? לא כל אחד יש לו יכולת להתמודד עם הרוב, והם יותר חזקים, יש להם יותר כוח, ואומר לך, תשמע, עדיף לך להצטרף אלינו ולא להיזרק לבור, עם יוסף, ויכול שבנימין אמר, צודקים, עדיף ללכת עם החזקים והרבים, הם יותר גדולים, יותר מבוגרים, עזוב, מה אני צריך לסתבך איתם? אני אלך עם קבוצת הרוב וגמרנו. זה שיקול אחד. אבל לבנימין היה שיקול אחר, שגם אותו יוסף לקח בחשבון, הוא לא יודע להכריע אם זה נכון או לא. השיקול הזה אמר כך, לפעמים הקדוש ברוך הוא מכניס אותך לסיטואציה שהיא בלתי אפשרית. אם אני רוצה שלמות בבית יעקב, אני חייב לרוץ לאבא לספר לו שהוא יחזיר את יוסף, שבית יעקב לא יחזר חסר מיוסף. מאידך גיסא, אני מספר לו, אז אחר כך הוא חוזר הביתה, ופוגש שם 10 אנשים שניסו לרצוח אותו. איך אבא ישאיר אותם בבית? אי אפשר להשאיר אח שניסה לרצוח את אחיו בבית. אז הוא צריך לזרוק אותם. אז אם אני לא אדבר, יוסף לא יבוא, ואם אני אדבר, אז 10 האחים לא יהיו פה. אז מה עושים בשביל לשמור על השלמות של בית יעקב?
וכשבנימין נתקע בסיטואציה שאין לה פתרון ואין לה מוצא, הוא בעצם מתמלא באמונה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תקשיב, עכשיו זה אני. עד עכשיו היה המקום שלך להשתלבות ועשייה, מעכשיו תפנה בבקשה את המגרש, אני פועל, אני עושה, אתה רק סטטי, אתה רק מקשיב. מתי תבין את המהלכים? אולי עוד 5 דקות, אולי עוד 50 שנה, אולי רק אחרי 120. אבל כרגע לא אתה פועל. ויוסף רוצה לבדוק מה היה המניע של בנימין. האם זה היה המניע של בוא נצטרף אל החזקים והגדולים, או המניע של בוא נסמוך על הקדוש ברוך הוא כי הוא פועל עכשיו. ולכן הוא מכניס את בנימין לבדיוק אותה סיטואציה. אבל הפעם הקורבן זה לא יוסף, קורבן זה בנימין. מצאו אצלך גביע, ובעצם מה שלא תעשה לא יצא טוב. תשתוק, תאכל אותה, תדבר, על מי תשפיע? מה אתה עושה? ויוסף רואה שבנימין עושה בדיוק את מה שהוא עשה אצלו בשוטק. אבל אם בנימין היה מנסה להגיד דבר אחד לטובת עצמו, היה בא אליו יוסף ואומר לו, ואיפה היית אצלי? ולמה עליי לא דיברת? אבל בנימין באמת זו שיטה אצלו. הוא מתמלא באמונה, האבן שלו ישפה, יש לו פה ושותק, והוא מצפה לראות איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העניין. איך הוא מוליך את העניין. אבל לעומת בנימין, יהודה הוא המנהיג. אותו הקדוש ברוך הוא מינה להנהיג ולדאוג. המנהיג לא יכול לומר משפט כמו, אני, זה לא העסק שלי, שקדוש ברוך הוא יבוא ויתפל בעסק. כן, אני לא אתערב בסוגיית הגרעין. אם נפציץ זה בעיה, ואם לא נפציץ זה בעיה, אז אני אשאיר את זה בידי שמיים, וקדוש ברוך הוא יעשה. זה מנהיג לא יכול לומר. כל המהות של מנהיג, שהוא צריך לפעול. אז תשבור את הראש ותבחר את האופציה הכי פחות נוראה, ואם אתה לא יודע להכריע, אז תזרוק מטבע, אבל אתה חייב לפעול. אתה לא יכול להישאר אדיש. אתה צריך לעשות משהו. זה המהות שלך כמנהיג. ולכן יהודה מדבר ומדבר ומדבר, ובנימין מתמלא באמונה ושותק. כל אחד מאיתנו, כמעט כל יום, מוזמן להיות יהודה ומוזמן להיות בנימין. יש רגעים שבהם אנחנו צריכים לפעול בלי הפסקה, ויש רגעים שבהם אנחנו צריכים להבין, עכשיו זה לא העסק שלי. הבעיה היא שאף אחד לא תולה לנו כותרת ואומרת, זמן יהודה, זמן בנימין. אנחנו צריכים להחליט לבד, האם עכשיו אני לא פועל כי אני מתמלא באמונה, או כי אני פשוט עמוס עמוס בעצלות. ואיפה זה נובע, האמירה שלי שכאלה לא עובדים, או הרצון שלי לפעול, הוא נובע באמת לקיחת אחריות, והבנה שאני צריך לקחת אחריות על הסיטואציה, או סתם כי אני רוצה עכשיו שישמעו עליי וידעו ויראו, ובעצם אני עדיף שאני לא אתערב, כי אין הרבה מה לעשות. אני סתם מבזבז את זמני וכוחותיי. השאלות הללו הן שאלות שאין להן מענה אמיתי. כלומר, כל אחד צריך לבדוק את עצמו בכל סיטואציה מחדש, ולראות איפה הוא עומד. וצריך לשים לב שהרבה פעמים בבית זה קורה. הרבה פעמים בבית מישהו לוקח את התפקיד של יהודה, ומישהו לוקח את התפקיד של בנימין. ולפעמים הלקיחת התפקידים היא לא מתאימה. דווקא מי שהיה צריך להיות בנימין הופך להיות יהודה. ולמה הוא הופך להיות יהודה? מה לעשות שמי שצריך להיות יהודה לקח צעד אחורה ונהיה בנימין. ואז מישהו אחר נכנס פה לסיטואציה. זה קורה המון בחינוך ילדים, שמי שהיה צריך להיות רך, אז הוא לא מתעסק, אז השני שהיה צריך להיות יותר מציב גבולות, הופך להיות הרך, או להפך, הוא נאלץ להציב לו גבולות, ואז אין מי שיהיה הרך, כי לא עובדים בסנכרון, ולא כל אחד לוקח את התפקיד שלו, וגם בניהול השוטף של הבית. ואם יש מישהו שצריך להגיד, נראה מה יקרה, יש מישהו שצריך לפעול ולעשות, הרבה פעמים זה מייצר המון מתח. כי הרבה פעמים אני אומר, למה הוא עושה את זה? אין לי כוח לזה, אין לי זמן לזה, אני לא רוצה את זה. אבל צריך להבין שזה משלים, אחד משלים את השני. לפעמים צריכים מפה, לפעמים צריכים מפה, ובדרך כלל, כשאתה נוקט את אחת העמדות, אז בן הזוג ינקוט את העמדה המשלימה. וזה בסדר, כי באמת משלימים אחד את השני ועובדים ביחד. אז שנזכה בעזרת השם לעבוד ביחד, ולדעת מתי אני צריך להיות יהודה, מתי אני צריך להיות בנימין. כל טוב, לילה טוב לכולם, בשורות טובות. תודה. תודה רבה. תודה. הרב, לגבי הספר, אנחנו נוכל להשאיר אותו עכשיו? אם אתם קוראים בו, אז בשמחה. אצלנו יש עומס על הרבה. איפה אפשר לקנות? איפה אפשר לקנות אותו? קודם כל תשמרו אותו. ואם אתם רוצים להעניק שי לכל ילד, אז בדוכנים של דברי שיר. שאלה, איזה דוכנים? דברי שיר.
טוב, תודה רבה. כל טוב, תודה, להתראות. להתראות.